היום הולכים לפתוח את הברול פאס ועוד מלא פרסים, אז בואו נתחיל. יש כאן קצת מבטיחות. טוב, אם יהיה משהו מהג'יימס, אם יהיה משהו שמיוחד אני אעדכן אתכם. חברים, הגענו לתהילת שמש אחד. למה הוא לתהילת שמש אחד. מגניב. אז בואו נפתח, יש כאן מגה בוקס. 9 כלום. קיוס דרופ. שום דבר. אנחנו עכשיו נפתח קצת סטאר דרופים. לא רוצה בינתיים כלום. 8 מיתיקים. גאדג'ט, נייס. עוד גאדג'ט. ושום דבר. מיתיק. פאורפוינט. לג'נדרי חבר'ה, לג'נדרי. הייפר צ'ארג'. מגניב. מיתיק, יוצא דברים טובים. גאדג'ט, זה טוב. סליחה, יש לי כאן 200 קרדיטים. סופר-אר. סטארדרופ, סופר-אר, אחי. כלום. מקודם יצא לי קצת, עכשיו אני ריק. מיתיק, יוצא דברים. 500 קרדיטים יש. מיתיק. 150 קרדיטים זה טוב. מיתיק שוב. סופר-אר. מגה בוקס. כלום. גולדן ברול. לג'נדרי ומשהו. הייפר צ'ארג' זה עדיין טוב. אני אוהב הייפר צ'ארג'. בוא ניקח. מחה בוקס. 9 שום דבר. 30 קרדיטים. 200. נראה לי ניקח את זה, כן. וסושי זה גם טוב. כלום. אז חברים, יש לנו, חכו, הסרטון לא נגמר, אל תעזבו את הסרטון. 10 קיוס דרופים. איך לפתוח אותם ממש מהר, לא חונק. אולטרה. לא, לג'נדרי. 500 קרדיטים, נייס. לא חונק. לג'נדרי, נייס. נייס. שום דבר. נראה לי שזהו. זה האחרון. נייס. בבקשה, אולטרה. לג'נדרי זה גם טוב. יש. הייפר צ'ארג'. 500 קרדיטים. מה? זה לא האחרון? זה האחרון. כמה? אוקיי, זהו. לא יודע למה אני מסתכל, אבל הכל טוב. רגע.
טוב, אז עכשיו אנחנו גם נפתח את המבצעים, אם יש משהו נראה. ושום דבר. מה כל אלה? טוב, אז חברים, תודה שצפיתם ויאללה ביי.